אוקיי, אז אני אראה לכם שיעור בייס שלי, כי לא הראיתי כמעט אף פעם שיעור בייס, אז הנה אני אראה. עכשיו. יופי, זה הולכים לסדר פאבליק. מזל, אוקיי. זה לפיוס, כמו ראשונה, זה לא צריך סלאפה. טוב. בקורא דקו. סביר. בעייתי. זה סבבה. מוטת 26. להסתובב. ואני אראה משהו קטן רק משהו קטן, יש פה את זה ועוד משהו. טוב, זה המסים. קצת, כל קומה השלישית טובה. זה כל מה שיש לי. אז יאללה, ביי.